שלום, אני רשף, אנחנו פה באירוע הווירטואלי המרגש והנחמד, מנהלים עסק במציאות מורכבת, פשטות, זה שם המשחק. למעשה אני מאוד נרגש להיות פה, הסיבה העיקרית היא שזה פעם ראשונה שאני יוצא מההסגר והבידוד. בחברה גלובלית אנחנו עדיין עובדים מהבית, 74,000 עובדים נעולים בבתים ללא יכולת לצאת. ווירוס אחד קטן עשה שינוי מופלא. שקוראים לזה המהפכה, יש קוראים לזה ברבור שחור שפתאום הגיע וטרף לכולנו את הקלפים. 95% מהעובדים שלנו עבדו במהלך כל הקורונה, תומכים בלקוחות, אנחנו חיוניים. באופן, אני לא רוצה להגיד פרדוקסלי, אולי זה קצת עושה שכל, כמות הפניות שהיה למוקד השירות שלנו בימים הראשונים של הקורונה, עלתה ב-50% מאשר בימים רגילים, מה שמלמד אולי מכל, על על החיוניות של חברה כמו שלנו ובכלל תעשיית ה-IT שלמעשה צריכה לתמוך בשוק ברגעים כאלה. המון המון דגש על סייבר סקיוריטי. בנינו פורטפוליו עם רכישות של למעלה מ$10 מיליארד על מנת לגבש מערך הגנה שנותן לך הגנה על התשתית, הגנה על היציאה לענן, הגנה על יחידות הקצה. אני הייתי קורא להשקיע בשני דברים עיקריים. אחד, זו השקעה במעגלי התעסוקה, בהכשרות מקצועיות, הכשרות מקצועיות רלוונטיות למה שנידרש, והשקעה השנייה זה בתשתיות. אני חושב שמדינת ישראל צריכה להשקיע בהשקעות דיגיטליות, ומהר. יש הרבה מאוד פרויקטים משותפים בשוק הישראלי, ואין לי ספק שהעתיד נראה ורוד מתמיד, אז תודה. תודה לכם, אורן. תודה רבה. אני אדבר היום קצת על, בעצם על סיסקו מראקי, איך בעצם, מה זה סיסקו מראקי, איך זה באמת מפשט לנו את כל הניהול בארגון שלנו, ניהול של כל רכיבי הרשת, החל מסוויצ'ינג ווואן וסקיוריטי וויירלס ומצלמות אבטחה אפילו, והכל מנוהל דרך דשבורד אחד מרכזי. אתה נשמע, אתה חמוד, תודה על ההרצאה, תודה על הדברים, תודה וגם לכם. התקדמנו. אני שחר עמיתי, סמנכ"ל טכנולוגיה וחדשנות בדלק ישראל. דלק ישראל כוללת 250 מתחמי תדלוק, ואנחנו מנהלים את המתחמים האלה מדם ועד אילת. הנושא בעצם שעומד ברומו של עולם היום של כל ארגון זה נושא הנתונים. נתונים, נתונים ונתונים, זה הבסיס לצמיחה של כל ארגון וליכולת שלו להתחרות. ובעצם כאן זה עומד מאחורי היעד העסקי שלנו. היינו, רצינו והתכוונו להביא נתונים מכל המתחמים באונליין, דרך רשת תקשורת אמינה מובטחת, למרכז, לנתח אותם, לאבד אותם, וליצור פה בעצם להביא תובנות לצד העסקי וגם לצד התפעולי. אני חושב שהבחירה הזאת בקומבינציה של סיסקו מראקי עם ציוד מאוד מתקדם ומלמטים עם צוות של מומחים וגמישות מחשבתית, נתנה לנו פה אפשרות להרים את הפרויקט הזה בצורה טובה, ואני כבר יכול להגיע לשורה התחתונה ולהגיד שהפרויקט הזה עמד ביעדים שהצבנו לו והצבנו לעצמנו. היו לנו מאמורות בדרך, היו לנו החלטות שהיינו צריכים לקבל בדרך, אבל היו לנו את הפרטנרים הנכונים כדי לעשות את זה בצורה טובה. אנחנו מחפשים תמיד אתגרים, ואתגרים זה דבר נחמד, ואנשים, לעבוד איתם אנשים, אנשים טובים זה תמיד טוב, וזה בעצם מה שאנחנו מחפשים בתחום הזה. מתמודד במיוחד עכשיו, 8-9 שבועות בבית, בסגר עם 2. איך לעזאזל אתה עושה זה עם 7? הרבה שואלים אותי את השאלה הזאת. התשובה פשוטה, אני לא בבית. אנחנו נדבר קצת על, DNA. DNA אלה ראשי תיבות של Digital Network Architecture. אתה יצא אותו דבר. מערכת שמספקת לנו יכולות של אוטומציה, אנליטיקה ואשורנס, וגם יכולות של סקיוריטי על רשתות התקשורת הקיימות שלה. כולנו מחפשים איך לעשות לעצמנו את החיים קצת יותר קלים ולעשות את העבודה קצת יותר מהר. יש לנו את סדרת הקטליסט 9000 לעולמות הסוויצ'ינג, ויש לנו קטליסט 9000 ווירלס לעולמות ההלכות, ויש לנו נקסוס 9000 לדאטה סנטר, הכל צריך להיות 9000, שיהיה קל לזכור את זה. סדרות חדשות, הרבה יותר חזקות מבחינת ביצועים שמתאימות לעולם, לעידן הדיגיטלי, שאוטומציה, עם אוטומציה מובנה, והרבה מאוד, הרבה מאוד יכולות לעשות את החיים הרבה יותר קלים. אמנם זה כיף לעשות אירוע וירטואלי, אני מקווה שהאירוע הבא יהיה אולם 1,500 מקומות, בהם נוכל להופיע ולעשות סטנדאפ.